מרנן רבנן ורבותיי, אנחנו בשיעור מיוחד בענייני אומץ, כוח והכנה לחג הפסח, ואי אפשר שלא להגיד בצל הקורונה. כן, אנחנו יושבים לבד ואיתכם ביחד, בלב. טוב, אז אני רוצה לפתוח בפסוק בספר התהילים. דוד המלך אומר בפרק ל"ב פסוק י: רבים מכאובים לרשע, והבוטח בהשם חסד יסובבנו. אומר המדרש בילקוט שמעוני: רבי אליעזר ורבי תנחום בשם רבי ירמיה, אפילו רשע ובוטח בהשם חסד יסובבנו. כלומר, המדרש מלמד אותנו את הפירוש של הפסוק בתהילים. הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את עם ישראל, אפילו אם המעשים שלהם לא מעשים שהם עדיין בשלמות הגבוהה ביותר. אבל אם יש להם ביטחון בהשם, אז הקדוש ברוך הוא מסובב אותם בחסד. על היסוד הזה שאמרתי עכשיו, ישנה קושייה מהגמרא במסכת שבת בדף קלט. הגמרא שם אומרת, רשעים אין, אלא שתלו ביטחונן במי שאמר והיה העולם. לפיכך, מביא הקדוש ברוך הוא עליהם ג' פורענויות כנגד ג' עבירות שבידם. כלומר, מדברי הגמרא אנחנו לומדים משהו שהוא לא עולה בקנה אחד ביחד עם המדרש בילקוט שמעוני. הגמרא אומרת שאם מדובר באדם שהוא לא תקין במעשיו, הוא לא שלם במעשיו, הוא לא בסדר עם המעשים שלו, אז בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא כן יעניש אותו, אפילו אם הוא בוטח. תלו ביטחונם במי שאמר והיה העולם, ובכל זאת זה לא עזר להם. אז לא מובן, האם זה שאתה בוטח בהשם זה מספיק, או שזה לא מספיק? אז התיווך לשאלה הזאת הוא פשוט, תיווך פשוט, והוא מיוסד על מה שכתוב במדרש חסידים. המדרש אומר, לפי שבוטח במעט על זכויות שעשה, יגנו עליו. כלומר, מה שאנחנו מוציאים כאן כמסקנה, כאשר בן אדם נמצא בתנועה, אני בוטח, ואין לו על מה שהוא בוטח. למה הוא בוטח? למה? כמו שאומרים האנשים ברחוב, סמוך על סמוך. למה אתה בוטח? כי אכפת לך, שטויות. זה ביטחון של קלות דעת, זה לא ביטחון אמיתי. על הביטחון הזה אומר ירמיהו הנביא, אשר שכחת אותי ותבטחי בשקר. אתה בוטח, אבל אתה בוטח בדבר שהוא לא יסודי, אין לך על מה. אבל הביטחון האמיתי, הביטחון השלם, זה שיש לך תורה, יש לך מצוות, יש לך אמונה בקדוש ברוך הוא, ואתה בוטח בהשם על סמך התורה, המצוות והאמונה בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אתה מחבר את עצמך לא על משהו שהוא ריק, אלא על משהו שהוא מלא, על משהו שיש לו איזשהו תכלית, על איזשהו יסוד. זה ביטחון תקין, זה ביטחון שהקדוש ברוך הוא אומר, גם אם המעשים שלך הם לא מעשים מושלמים, גם אם אתה לא בסדר ב-99%, אבל כיוון שיש נקודה אחת שאתה כן בסדר, אז אני עושה לך ניסים ונפלאות. וזה מה שחשוב להבהיר. לא להיות בתנועה של קלות דעת, בתנועה של אין לי על מה, שטויות מה שאומרים, שטויות מה שמצפים, שטויות מה שדורשים, שטויות מה שמזהירים. זה לא שטויות. צריך לעשות את מה שאומר משרד הבריאות, צריך לעשות את מה שמצווים, צריך בהחלט לקחת את הדברים בכובד ראש. הקלות ראש היא לא הפתרון, לא זה ביטחון. ההגדרה של ביטחון בהשם זה שאני בוטח באיזשהו משהו רוחני פנימי שיש לי, ולא שאני שם את מבטחי על קרן הצבי כאילו אין שום דבר. אז קודם כל, זה יסוד א' ראשון שרציתי לפתוח בו, וכעת אנחנו נגיע ליסוד המעשי הפנימי יותר של האומץ שלנו, הביטחון הפנימי שלנו. איך, מה זה ביטחון? איך הוא צריך לבוא לידי ביטוי? באיזה תנועת נפש מדובר? ישעיהו הנביא אומר בפרק ל' פסוק ט"ו: כי כה אמר השם אלוקים, קדוש ישראל, בשובה ונחת תיוושעון, באשקט ובבטחה תהיה גבורתכם. הקדוש ברוך הוא אומר באמצעות ישעיהו הנביא, כה אמר השם, אני רוצה שהביטחון שלכם יהיה בתנועה של שובה ונחת, ברגיעה,
בהשקט, בבטחה, אתם תתגברו על הכל כאשר אתם תהיו בהשקט ובבטחה ובנחת. יש משהו מיוחד בזה שהבן אדם נמצא בתנועה של שחרור, שהבן אדם נמצא בתנועה של רגיעה, נמצא בתנועה של מנוחה ושליבות ושלמות פנימית, זה סמל של ביטחון אמיתי שהוא בוטח בקדוש ברוך הוא. רבי שלמה, אבן גבירול, המשורר המפורסם, אומר משפט, יש לו ספר שנקרא מבחר פנינים, ואומר משפט, משפט מחץ, פרי ההסתפקות המנוחה, ורענני השפלות אהבה. אני רוצה במילה אחת להתבונן במשפט הזה, פרי ההסתפקות המנוחה. כשבן אדם נמצא בתנועה שהוא רודף, שהוא רץ מכאן לשם, צריך להשיג את הדבר הזה ואת המוצר הזה ואת החפץ הזה ולרוץ לעבודה ולעשות, הוא נמצא בחוסר מנוחה, בחוסר שלבות, ולפי ישעיהו הנביא הוא גם נמצא בחוסר ביטחון, ואנחנו נרחיב בזה בהמשך. כאשר בן אדם נמצא בשלבות, הוא לא רץ לעבודה, אין עבודה. הוא לא רץ לקניות, אין קניות. הוא לא רץ לשום מקום, כי הוא לא יכול לרוץ לשום מקום. אז הוא נמצא ככלי רוחני במצב הגבוה ביותר, שהוא יכול להיות במצב של מנוחה, ולפי ישעיהו הנביא במצב של ביטחון, במשובה ונחת תיוושעון, ובבטחה תהיה גבורתכם. אז חוסן הנפשי שלו הופך להיות חזק יותר. כי כשבן אדם רץ וצריך להשיג, אז כשאין לו את מה שהוא השיג, הוא מרגיש לא טוב. כשבן אדם לא צריך לרוץ, ועוד יותר הוא יודע שזה לא יעזור לו שהוא ירוץ, הוא יודע שגם פה אין, גם שם אין, גם הם לא יכולים לצאת, וזה לא משנה אם הוא נמצא בארץ, הוא נמצא במקום אחר, בכל המקומות, סדנה דאר אחד, ובכל המקומות הוא חוזר לאותו עניין, אז הוא מגיע לאיזושהי תנועה של מנוחה. אז קודם כל תדעו, להגיע לביטחון בהשם, אנחנו חייבים להיות במנוחה. זו הנוסחה. הנקודה השנייה, זה מה אנחנו עושים באותה מנוחה שקפו עלינו. אני לא בא לרמות את עצמי ואתכם שאנחנו בחרנו להיות בתנועה של מנוחה. לא בחרנו. זה קרה. השלבות הזאת והמנוחה הזאת וחוסר העבודה הזה וחוסר הריצה והיציאה, אפילו טיולים לא יכולים לעשות, כל הדברים האלה נכפו עלינו. אז מוריי ורבותיי, המנוחה הזאת היא צריכה להביא אותנו לאיזשהו עניין, וזה הקטע השני שאומר רבי שלמה אבן גבירול, ורענני השפלות אהבה. כשאנחנו קמים ויוצאים ועושים ופועלים ועובדים ומצליחים ומראים תוצאות ומכניסים מסכורת, ויש לנו את העלייה של המדד וכל זה, אז יש לנו את השטולץ, את הגאווה, את הישות, את השוויץ, עשינו משהו. רק כשאתה יושב בבית עוד יום ועוד יום, ולאלוקים, מה אני עושה פה? מה אני עושה עם עצמי? מה קורה? מה עם העסק? מה פה? מה שם? זה יוצר שפלות טבעית אצל האדם. פרי השפלות האהבה. אתם נמצאים בתוך הבית, נכון? יש בני בית, יש את האיש, יש את האישה, יש את ההורים, יש את הילדים, יש את החברים, יש את המכירים. בואו ונשתמש במתנה הזו שקיבלנו, ואני קורא לה מתנה. מתנה, מכיוון שאם זה כבר בא, אז מה, אנחנו נשב ונבכה על מה שבא? בואו נשתמש במה שקיבלנו ונוציא את המהירה ואת המיטב ממה שיש לנו. נמצא את מה שאפשר למצות בתוך המציאות שבה אנחנו נמצאים. אז מוריי ורבותיי, יש לנו א', להגיע לביטחון אנחנו צריכים להיות שלבים, להגיע לביטחון אנחנו צריכים להפסיק לרדוף, להגיע לביטחון אנחנו צריכים להיות בתנועה כזאת שיש גם תוצאות לשלבות הזאת. ההסתפקות הזאת היא במועט, שאדם יושב בתוך הבית והוא לא רץ אחרי כל מיני דברים, והוא נמצא בשפלות טבעית, כי הוא לא פועל ועושה ולא מספיק, הוא לא יכול להגיד מה ההבדל בין אתמול לבין היום, מה עשיתי, לאן התקדמתי. כל זה צריך להביא אותו למשהו, ואסור לפספס את העיתוי הזה. זה צריך להביא אותו לאיזושהי אהבה חזקה יותר אצלו בבית, תוך המשפחה, בחיק המשפחה, ואני אדבר על זה קצת יותר בהמשך. הביטחון והגבורה הולכים ביחד. במסכת אבות במשנה כתוב, איזהו גיבור הכובש את יצרו. אם אנחנו נצא לרחוב
ונשאל אנשים, היום אין לנו את מי לשאול. אבל אם אנחנו סתם... שאל אתכם. אדם שהוא רוצה לבטות גבורה. יש הרבה אנשים שרוצים לבטות את הגבורה שלהם באמצעות נקמה. אני אראה לו, אני אוכיח להם, שאני פה, ושאני יכול, ושאני מסוגל. זה גבורה חיצונית. הגבורה לפי המשנה במסכת אבות האמיתית, זה גבורה שבאה כתוצאה מי כובש את יצרו. נקמה זה הפירוש שאני מחצין החוצה משהו. כבישת היצר זה התכנסות פנימה. יש שתי תנועות, וזה מלחמת עולם בין יצר טוב לבין יצר רע, איך להחשיב את התנועות שבנפש. האם לראות בתנועת ההחצנה, השוויץ החיצוני, לראות בזה גבורה, או לראות ביכולת התכנסות ופנימיות, לראות בזה גבורה. אנחנו כבר למדנו בקטע הראשון של הדברים, שהביטחון האמיתי והחוסן האמיתי לא בא לאדם כאשר הוא נמצא בתנועה של החצנה והפגנה של הישות שלו, אלא דווקא בהתכנסות הגיבור הכובש את יצרו, שיודע לשתוק בזמן, יודע להתאפק בזמן, וכשנמצאים בבית היום כולם ביחד, והילדים וכולם בין הרגליים ובין הזה וכל מיני, ומעלים כל מיני דברים באופן טבעי, צריכים להיות הגיבור הכובש את יצרו. העבודה הזאת היא שגם לדעת לסתום את הפה בזמן וגם לא להתחשב. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. ישנם אנשים שיוצאים לנופש, לא עכשיו, אבל בכלל אני מדבר. יש אנשים שיוצאים לנופש. וכשהם חוזרים מהנופש, הם חוזרים עייפים יותר מאשר לפני שהם יצאו. חוזרים עייפים. יש עייפים בגוף, עייפים בנפש, פשוט עייפים. אני שואל את השאלה, למה אתם כל כך עייפים? חזרתם מנופש. החסידות עונה על השאלה הזאת בשפה שלה, בסגנון שלה. היא אומרת, תראה, כל דבר צריך בשבילו הכנה. התפילה צריכה הכנה. החידוש העצום, אולי החידוש הכי גדול של החסידות, שההכנה לתפילה, היא יכולה לקחת יותר זמן מאשר התפילה בעצמה. ושההכנה לתפילה, ההליכה למקווה והלימוד חסידות, לפעמים הוא גם עם המון חיות, לפעמים אפילו יותר מאשר בתפילה עצמה. הכנה למצווה יש לה חשיבות גדולה. משל למה הדבר דומה? לבן אדם שעושה, מדינה שעושה מלחמה. אז כשעושים מלחמה, עושים הכנות למלחמה. זה יכול לקחת שבועות, חודשים, שנים. כמה זמן לוקחת המלחמה? זמן מסוים. אפשר לומר אפילו זמן קצר. אחרי שאנחנו עשינו את כל ההכנות למלחמה במשך זמן ארוך, אנחנו יכולים לצאת בפועל המלחמה ולנצח בתוך זמן קצר. ההכנה למלחמה היא זו שקובעת בכל דבר. אז אני בא לומר שגם ההכנה לחופש וההכנה לנופש הוא זה שקובע את הכל. אם בן אדם יוצא לחופש מתוך מתח, מתוך הקפדה, מתוך מריבה, לסדר, שמתם את זה בתיק, את זה גם לקחתם, ומה עם הכרטיס, וסידרתם, ותואם, והחדר, אוף, ולמה הגענו, ולמה פה, ולמה פה, למה... אם הוא מגיע לתוך החופש, ההכנה לחופש היא לא חסד, אלא היא גבורה, אז גם החופש לא יהיה חסד, אלא יהיה גבורה. כך קבע הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קבע שההכנה לדבר קובעת מה יהיה בתוכו. לכן יש אנשים שיוצאים לנופש והם חוזרים עייפים. הם חוזרים בגוף עייפים, הם חוזרים בנפש עייפים. כי ההכנה הייתה מלאת מתיחות, מלאת עצבים, וחוסר שלווה. זה הביא אותם שלא יהיה להם מנוחה באמת. שבת קודש. אחד מספרי הקבלה הכי מיוחדים נקרא מחזור ויטרי, אחד מתלמידיו של רשי, רבי שמחה, תלמיד של רשי, הוא יש לו שם קטעים שהוא כותב אותם בארמית, והוא כותב, אני מבקש שהכניסה לשבת קודש תהיה בשלווה. איזה בקשה. שהכניסה לשבת קודש תהיה בצורה של מנוחה, ללא תרחה, ללא הקפדה. למה כל כך חשוב לו? הוא אומר, משום שאם נכנסת לשבת מתוך מתח,
כל השבת עוברת מתוך מתח. מנוחה שהקדימה אליה הייתה גבורה, אז מה שיבוא אחריה גם יהיה גבורה. אנחנו חייבים להבין את היסוד שאומרת החסידות. ההכנה לדבר קובעת מה יהיה לדבר. ולכן, כשהגמרא אומרת במסכת ביצה בדף ט"ז, היא מספרת לנו על בית שמאי ועל בית הלל. זה לא בית, אלא שמאי והלל. שמאי הזקן והלל. שמאי היה לו דרך איך שהוא מתכונן לשבת. הוא היה הולך ביום ראשון, מכין את עצמו לשבת, רואה בהמה יפה, אומר זו לשבת, רואה מאכל טוב, קונה אותו לשבת, ביום שני, ביום שלישי, ביום רביעי, ככה בכל ימות השבוע. ואם הוא מצא משהו יותר טוב ביום שני, היה אוכל את המאכל של יום ראשון ביום חול, ואת המאכל של יום שני שיום לשבת, וכן הלאה. אומרת הגמרא, אבל בית הלל היה לו הנהגה אחרת, הלל הזקן היה לו הנהגה אחרת. ופה אנחנו רואים את ההבדל בין החסד, הלל, לבין הגבורה, השמאי. להלל הייתה הנהגה, זה שהוא בוטח בהשם, שביום שישי, כשאני אצא למכולת, כשאני אצא לשוק, כשאני אצא לסופר, אני אמצא את הדברים הטובים והטריים, אני לא אצטרך לחפש אותם מתחילת השבוע. שמאי מבטא את המתח. שמאי מבטא את הרדיפה. שמאי מבטא את זה, שאני לא בטוח שהכל יהיה בסדר. זה איזשהו אלמנט של חוסר ביטחון מועט שרוצה לקחת את גורלו בידו. ואילו הלל, שיא של ביטחון, הפגנה של ביטחון ושל אמונה, ב-100% יהיה בסדר. אני לא צריך יותר מדי להתקדם. אני לא צריך יותר מדי להתכונן. אתם כבר שומעים בתוך הדברים שלי את ההתייחסות לכל המצב שלנו. יש בן אדם שכשהוא רוצה, אז הוא מתכונן, מתכונן כמה שבועות לפני, כמה חודשים לפני, יותר מדי הוא לוקח בחשבון את כל הריזיקות האפשריות, את כל הסיכונים, והוא כולו חי בפחד ובחרדה. זה בית שמאי. הוא רודף, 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 שיהיה גם קונסרבים, גם לחם, גם זה, גם שימורים, גם פה, מכל הצדדים. הוא חי באיזשהו מתח. אבל בן אדם שיש לו ביטחון, שיש לו בית הלל, בית הלל זה תנועה של ביטחון. מתי שאני אצטרך, הקדוש ברוך הוא ייתן לי. מתי שאני אצטרך, הקדוש ברוך הוא יזמן לי, בפרט שגם ההנחיות של גורמי הביטחון, הממשלה, הבריאות, לא הכניסו את האנשים לאיזשהו מתח שאתם צריכים עכשיו לאסוף הכל הביתה. אז זה תלוי בהתייחסות שלך ובאמונה שלך. מי אנחנו? אנחנו בית שמאי או שאנחנו בית הלל? מי אנחנו? אנחנו אנשים שמאמינים בחסד או אנשים שמאמינים בגבורה? מי אנחנו? אנחנו אנשים שעוסקים ברדיפה כל הזמן, יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, עד שנגיע לשבת מנוחה, אנחנו נכנסים לשבת מתוך חרדות, מתוך פחדים, או שאנחנו נמצאים מההתחלה בתנועה של מנוחה. התורה הקדושה מצווה אותנו, ההלכה, כמו שאתם יודעים, נפסקה כמו בית הלל. ההלכה נפסקה כמו בית הלל, אבל יש אנשים שיודעים שכשיבוא משיח, ההלכה תיפסק כמו בית שמאי, אז הם רוצים כבר להיות במתח מעכשיו. חברים, עד שלא נפסקה ההלכה כמו בית שמאי, אין צורך להתנהג כבית שמאי. לא צריך יותר מדי לעשות איזושהי רדיפה, אפשר במשובה ונחת. קחו את הזמן שלכם, קחו את העיתוי שלכם, קחו את הנקודת חיים הזאת שאלוקים נתן לנו, שאנחנו אפילו לא יודעים כמה זמן היא תיקח. קחו אותה ותיהנו ממנה מכל רגע, ממה שאפשר ליהנות מאותו הרגע. תיכנסו אליה במנוחה, תיכנסו לחג הפסח במנוחה, תיכנסו לשבת הבא עלינו לטובה, תיכנסו לראש חודש ניסן במנוחה, מתוך שלווה. זה ביטחון אמיתי. כשבן אדם נמצא ברדיפה, כשבן אדם נמצא בתנועה שהוא אין לו חסר מנוחה, רודף אחרי החומר, אחרי הגשמיות, ושימו לב טוב, אלוקים נתן את הזמן הזה כדי שלא ישקיעו בגשמיות, כי אין באיזה גשמיות להשקיע. אין. אז במה משקיעים? צריך להשקיע באיזשהו כוח רוחני שנמצא אצלנו בתוך הנפש. אבל כשבן אדם משקיע בגשמיות, בסופו של יום לא יוצא ממנו כלום. אמר את זה אחד מגדולי בעלי המוסר, קראו אותו הסבא מסלבודקה, רבי נתן צבי פינקל. הוא היה אומן הנפש. שלח אליו ראש ישיבה מפורסם, ראש ישיבת עץ חיים,
רבי איסר זלמן מלצר שלח אליו קבוצה של תלמידים לשמוע שיחת מוסר, ואמר לו, בבקשה, אני רוצה שתתהה על קנקנם. רוצה שתכיר אותם. תגיד לי מה אתה חושב עליהם, כי הוא היה קולט ככה בשנייה. אחרי שהם היו אצלו, אמר לו, זה וזה, הבחור ההוא וההוא, בסוד, אני אומר לך, לא יצא ממנו כלום. בחור מוכשר, לא יצא ממנו שום דבר. אומר לו הרב מלצר, ילמדנו רבנו, מהי טעמה? למה החלטת עליו שלא יצא ממנו כלום? אומר, אני אגיד לך, ראיתי דבר אחד, והדבר הזה הוכיח לי על כל האישיות שלו לחלוטין. מה ראית? אומר, אני ראיתי, הגישו על השולחן אצלי בבית, כוסות תה, ונשפך לו קצת מהסוכר, כשהוא לקח כפית כדי לשים בתוך הכוס תה, אז נשפך לו מהסוכר על המפה. הוא לקח עם האצבע, תפס, שם בפה, ליד כולם. חוסר נימוס, חוסר דרך ארץ. אדם שרודף אחרי החומר, הוא רודף אחרי המתוק, הוא רודף אחרי ההנאה הרגעית, ולא מתחשב אפילו בכהוא זה, בקצת איפוק, שאנשים שנמצאים סביבך, לא לכולם נעים לראות איך אתה עושה ככה ואוכל. זה בן אדם שלא יצא ממנו כלום. ההיסטוריה סיפרה שהבחור הזה עלה מליטא, עלה לארץ ישראל, ואחר כך נבחר פה בארץ ישראל, פני כבודו, לא מזכירים את שמו, נבחר לרב באיזשהו מקום, ואחרי שהוא נבחר לרב, הוא גורש מלהיות רב באיזשהו מקום, והפך להיות עורך דין, ואחרי שהוא הפך להיות עורך דין באיזשהו מקום, ואחרי שהוא נבחר לעורך דין, תפסו אותו על איזה שהם העלמות ושקרים, והוא נכנס לכלא. לא יצא ממנו כלום. אדם שעסוק ברדיפה אחרי החומר, גם בענייני חומר בסופו של יום לא יוצא ממנו כלום. על הרגע הוא הרוויח את הקמצוץ סוכר שהוא רצה. אבל כשאתה שואל בטווח הארוך לאן הוא הגיע, הוא לא הגיע לשום דבר. וזאת אנו צריכים לשים אל ליבנו כיום. היום אנחנו כולנו רוחניים. הלילה הזה כולנו רוחניים. אנחנו עכשיו בגלות הקורונה, כולנו רוחניים. לא סוכר ולא מלח ולא שום דבר. אתה עסוק רק ברוחניות. יש לך אפשרות להגיע להיות משהו. כי כשבן אדם רודף אחרי החומר, משהו הוא לא יהיה. כאשר בן אדם יודע להוריד את עצמו מהחומר, הוא יכול להיות משהו. זוהי ההזדמנות שלנו, לחזור לעצמנו, להתבונן, ללמוד, להפנים, להכיר את עצמנו, להכיר את היכולות שלנו, להכיר את המהות הנשמתית הרוחנית שצועקת מתוכנו. מה היא אומרת? מה היא מדברת? כשיש את הרעשי רקע שנמצאים במשך היום יום, המים רבים, כמו שקוראת לזה החסידות, קשה לנו לשמוע מה אומרת הנשמה. אבל עכשיו, שהמים רבים הלכו לישון, אז יש לנו אפשרות להורר את הנשמה ולהגיע לאיזה שהן תובנות עמוקות לתוך עצמנו, לפנימיותנו. שימו לב, גם בלימודים זה ככה. יש ללמוד ויש ליזום, יש ללמוד ויש לפתח, יש להמציא, יש לחדש. הצורת הלימודים כמו שהיא היום, היא בנויה יותר על ללמוד יותר מאשר ליזום, ללמוד יותר מאשר לחדש, ללמוד יותר מאשר לפתח. מה שחשוב היום זה ללמוד בצורה רצחנית, עוד חומר ועוד חומר, כדי לגמור את החומר, כדי לגמור את הסמסטר, כדי להיבחן, כדי להשיג תעודה. מהלכים בינינו אנשים מלאים בתעודות וריקים משכל, מלאים בתעודות וריקים מיכולת פיתוח, ריקים מיכולת המצאה, ממעוף, מיזמות
וכן הלאה. כאשר בן אדם עסוק ברדיפה, שימו לב טוב, אמרתי בדוגמה הקודמת, רדיפה אחרי הסוכר, אחרי החומר, אבל אפילו רדיפה אחרי השכל. אם אין לך זמן של המתנה והתבוננות, אם אין לך את המשובה ואת הנחת, את הרגיעה, את המצב של השלבות הפנימית, להתבונן מה אתה לומד ואיך אתה לומד, אתה רק מנסה לדחוף, להריץ, להיות חמור נושא ספרים, נושא תעודות, נושא תוארים, נושא... אם זה מה שאתה מחפש, אז בסופו של יום אתה נשארת בלי כלום. והאמת היא שאת הדברים האלה לא אני אומר. אומר אותם אחד מהיזמים הגדולים של ההייטק הישראלי, ינקי מרגלית, הוא טוען שבנקודה הזאת התרבות הלימודים החילונית, כלשונו, נמצאת בנקודת אפס לעומת התרבות הדתית והחרדית, איך שהם עסוקים בללמוד תורה. אומר, אנחנו דוחפים הרבה הרבה מידע, אבל משאירים אנשים רקובים ללא יכולת יזמות אמיתית. הם לא דוחפים את כל המידע שאנחנו רוצים לדחוף, לא את כל השפות שאנחנו רוצים לדחוף, לא את כל הליבה שאנחנו רוצים לדחוף, אבל הם דוחפים את הבן אדם שיוהב ללמוד. הוא מסתפק בחיים שלו, הוא מסתפק ביותר עניות, מסתפק בפחות חומר, אבל הנפש שלו, הנשמה שלו עשירה מאוד. אנחנו היום, הלילה הזה, כולנו דתיים. הלילה הזה כולנו חרדים. הלילה הזה אין חומר, אין הייטק, אין עבודות, אין פרנסה, אין כסף, אין כלום. אבל יש טיפוח הנפש, טיפוח הנשמה, טיפוח השכל, הגילוי הפנימי של האוצרות הפנימיים שיש בכל אחד מאיתנו, שצועק מבפנים ורוצה לצאת החוצה, ולא תמיד התרבות שבה אנחנו נמצאים, העולם שנמצא סביבנו מאפשר לנו את היכולת הזאת של ההתפרצות החוצה, של מה שרוצה להתגלות מתוכנו ולא תמיד מתגלה החוצה. וכאן אני רוצה לדבר קצת על נושא הרפואה. באותו הקשר שאנחנו עסוקים בו, באותו הקשר של ביטחון, באותו הקשר של שלווה, באותו הקשר של מנוחה, מנוחת הדעת, מנוחת הגוף, באותו הקשר אני רוצה להתייחס לעניין של רפואה. פרשת האזינו, הפרשה המיוחדת שכוללת את כל העולם כולו ואת כל הדורות כולם, אומר משה רבינו, פרק למד ב' פסוק למד ת', ראו אתה, כי אני הוא, ואין אלוקים ממדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. אני מתייחס לחצי השני של הפסוק, מחצתי ואני ארפא, מצד אחד מחצתי, אבל מצד שני ואני ארפא. אחד המפרשים המומנטליים של התנך, של המקרא, זה בעל הספורנו. הוא נותן פירוש שהפירוש ממש שייך לימים שלנו, אבל ממש. הוא אומר, מה זה מחצתי? מה זה נקרא שאלוקים מוחץ בן אדם? אוי, מה שהוא אומר. מה זה נקרא שאלוקים מוחץ? מחצתי מכת נבנד. שהוא רץ ממקום למקום. רץ אחרי פרנסתו, רץ אחרי הזנב של עצמו, רץ. זה נקרא שהבן אדם מחוץ, מחצו אותו, מחצו את הכישרונות שלו, מחצו את הנשמה שלו, זה מחצתי. הוא אומר, מה זה נקרא ואני ארפה? ארפה זה מלשון, רפואה זה לשון הרפיה, הרפיה, מנוחה, שלווה, רגיעה. מחצתי ואני ארפא. כשאני לוחץ בן אדם, אני גורם לו להיות בריצה. כשאני רוצה לרפות בן אדם, מה אני עושה לו? אני נותן לו להיות במחבוש, חבוש, כך הוא כותב. הוא נותן לו להיות בצורה של מחבוש, ואז הוא מתרפא. הדור שלנו, דור הריצות, דור הרדיפה, קיבל מתנה מהקדוש ברוך הוא, ולא מתנה מקומית, מתנה עולמית. שבו איש
ביתו, לא תצאו איש מפתח ביתו, ועבר השם לנגוף את מצרים. הקדוש ברוך הוא רוצה לנגוף את המיצרים ואת הגבולים שיש בתוך הנפש שלנו, שבאים כתוצאה מהרדיפה הגדולה שלנו. אז כדי לגרום, לתפוס את המיצרים, לסלק אותם מתוכנו, מה עושה אלוקים? הוא שם אותנו במחבוש. וכשאנחנו במחבוש, אנחנו לא צריכים לראות את זה באופן שלילי. אנחנו במקום להיות במצב של מחצתי, של נע ונד, עבודה, בית, עבודה, מטלות, במקום כל זה, אתה נמצא עכשיו במצב של יותר מנוחה ויותר רגיעה. ואז אתה יכול להגיע לעצמך באמת. היה לנו השבוע את יום ההילולה של אחד מהצדיקים הגדולים, תלמיד של המגיד ממזריץ', רבי אלימלך מליז'נסק, בחף א' באדר. לא, חף א'. בחף א', הוא בפרשה שלנו, יש לו ספר מיוחד שנקרא נועם אלימלך. הספר הזה נקרא בפי העולם ספרן של צדיקים. זה ספר שמוזכר גם בחסידות חב"ד. זה ספר מכובד מאוד. ובפרשה של השבוע, פרשת פקודי, הוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, יש לך שני סוגים של אנשים. יש אדם שהוא קורא לו דוחרה, דוחרה זה זכר. ויש אדם שהוא קורא לו נוקבה, נוקבה נקבה. ותבינו, כשאני מדבר על זכר ונקבה, בטרמינולוגיה הקבלית, החסידית, זה לא הזכר והנקבה הפיזיולוגיים, אלא זה יכול להיות זכר פיזיולוגי שהוא נוקבה, ויכולה להיות נוקבה, נקבה פיזיולוגית שהיא דוחרה. זה לא משהו שקשור לגוף, זה משהו שקשור לנשמה. אז הוא אומר, מה זה נקרא זכר, ומה זה נקרא נקבה בנפש האדם? אלה פקודי המשכן, משכן העדות. הוא אומר, יש לך אנשים שהם רוצים שהקדוש ברוך הוא ייתן להם, ייתן להם, ייתן להם, ייתן, ישכון בתוכם. וזה טוב. אבל השאלה היא, בשביל מה אתם רוצים את המתנה הזאת שהקדוש ברוך הוא ישרה בתוככם? אז הוא אומר, יש כאלה שרוצים שהקדוש ברוך הוא ישרה בתוככם כדי שיהיה להם וכדי שהם יוכלו לתת לאחרים. שימו לב, הם רוצים גם לעצמם וגם לאחרים. זה אדם שנמצא בתנועה של מקבל. הוא נוקבה. ויש בן אדם שהוא מבקש, בונו של עולם, אני רוצה שתיתן לי, אבל לא בשביל עצמי. אני רוצה שתיתן לי כדי שאני אוכל לתת לאחרים. אומר, זה בחינת דוחרה. למי הקדוש ברוך הוא נותן? אומר, לשניהם הוא נותן. אבל לזה שהוא בחינת דוחרה הוא נותן יותר. אומר, למה? אומר, מפני שזה שהוא בחינת נוקבה, שימו לב זה הדין. זה שהוא בבחינת נוקבה, הוא רוצה גם לעצמו. יש לו יצר לעצמו. אם אתה רוצה גם לעצמך, יש לך גם אש פנימית בזה. אש. האש זה יצר. היש זה ביידיש אומרים יוגניש. זה ריצה. אתה רוצה להשיג. אתה רוצה להשיג. אז לא יהיה לך. אתה יודע למה? הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, הוא ברא אותו בלחץ או שברא אותו בשלווה? מישהו לחץ אותו לברוא את העולם? אף אחד לא לחץ אותו. ומאז נקבע שכשבן אדם עושה דברים מתוך לחץ ומתוך מתח, נחלה מבועלת לא מבורכת. אבל כשבן אדם עושה את הדברים במשובה ונחת, זה הולך טוב. כשבן אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, תן לי! אבל הוא רוצה שאבא ייתן לו, למה? כי יש לו יצר, יצר זה אש. הוא רוצה לעצמו, הוא לא מקבל. כי זה לא לגמרי אלוקי, זה לא לגמרי קדוש. אבל כשהוא אומר, אבא, תן, בשביל לתת, הוא לא אש, הוא מים, הוא לא גבורה, הוא לא גבורה של אש, אלא הוא בחינת חסד של מים. ואז הקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע, ברכה והצלחה. ביתר שאת, ביתר עוז, הוא נותן לו הרבה יותר ממה שהוא ציפה. ממשיך רבי אלימלך מליז'נסק ואומר דבר מעניין. הגמרא, או יותר נכון המשנה, במסכת בבא מציעה, בדף למד בעמוד ב', אומרת ככה, לגבי אבדה שהלכה, אדם שיש לו אבדה. אתה בסדר, אנחנו רוצים להדביע לך עוד יותר את הכל.
בנוגע לאבדה, אומרת המשנה במסכת בבא מציעא בדף למד, איזוי אבדה. מה זה אבדה? אומרת המשנה, מצא חמור או פרה רואין בדרך, אין זו אבדה. אל תנסה לקחת אותם ולעשות להחזיר אבדה, זו לא אבדה. מצא חמור וכליו הפוכים, פרה רצה בקרמים, הרי זו אבדה, אומרת המשנה. אם החמור והכלים שלו הם, אני יכול להחזיק ביד, אם החמור, אתה רואה שהכלים שלו, המרדעת שלו, כל הדברים שנמצאים ביחד איתו, החמור, כליו הפוכים, הפרה רצה בקרמים, אז אתה יכול לדעת ב-100% שהם נמצאים במצב של אבידה. אומר רבי אלימלך ברוחניות, חמור זה החומר, סמל של החומר, חמור זה חומריות. חמור וכליו הפוכים, הנה ללמד את המשנה כמו שלומדים אותה בשמיים. חמור וכליו הפוכים מהפירוש, הכלים זה הכישרונות. לאדם, האדם הוא חמור. חמור זה הגוף של האדם, לא הנשמה. האדם יש בו כלים, קיבל כלים, קיבל כישרונות. אבל אם החמור הזה רץ, אם החמור הזה הלך לאיבוד, אם החמור הזה רץ מכאן לשם, הכלים שלו, הכישרונות שלו, מתהפכים. איזה חידוש גדול. כלומר, יכול להיות בן אדם למשל שהשם חנן אותו בזיכרון טוב של הבנה, בכישרון טוב של הבנה או כישרון טוב של זיכרון, לא משנה, ובפועל הוא לא יראה מהכישרון הזה ולא כלום. הוא מחפש לראות איפה ההבנה שלי, איפה הזיכרון שלי. אין! הוא לא מוצא. ואתם יודעים למה? מכיוון שהוא רץ. הוא נמצא בתנועה של יוגניש, הוא נמצא בתנועה של מרוצה. מים רבים. לא בשלווה, לא במנוחה, לא בתנועה של משובה ונחת, שאמר ישעיהו הנביא. ואז הכישרונות שלו מתהפכים. לא רק שהכישרון שלו לא נעשה טוב יותר, אלא הכישרון שלו מתהפך, הכישרון שלו נעשה גרוע עוד יותר, נעשה חמור, נעשה נמוך. אוי, וזה נורא והיום. מי מאיתנו רוצה להפסיד את הכישרון שלו? אז מוריי ורבותיי, במשך כל הזמן, במשך כל הימים, במשך כל העבודה שאנחנו עושים, לפעמים מרוב מרוצה, אנחנו הפסדנו, איבדנו כישרונות, איבדנו יכולות, איבדנו מתנות שלא נמצאות שם, נמצאות בפנים, נמצאות בתוכנו, אבל אנחנו הפסדנו אותם, איבדנו אותם. אבל על ידי זה שאנחנו נמצאים היום במשובה ונחת, אני קורא לימים האלה ימי החזרת הכישרונות. בימים האלה האנשים שהם נמצאים במנוחה, הם יכולים לגלות את המתנות הטובות שהקדוש ברוך הוא נתן להם. יש בחוץ לארץ אדמור, אדמור שבא מרומניה, שם שלו האדמור מסקולן, סקולן היה רבי רומניה. האדמור הזה היה בעל, הוא כבר נפטר, הוא היה בעל כישרון גדול בנגינה, היה לו חוש להלחין ניגונים, הוא חיבר עשרות רבות של ניגונים, ניגוני חסידים. אז האדמור מסקולן, מכיוון שהוא רצה לשמר כל ניגון שעולה לו בראש, כל הלחנה חדשה, הוא היה הולך עם מכשיר הקלטה כל הזמן בכיס, עוד בימים ההם, מי שזוכר את הטפ מנהלים קטן, עם הקלטת הקטנה, אז זה היה הולך כל הזמן בדרך, בנסיעות, תמיד היה לו את זה, כדי שהוא יוכל לשמר את הניגון שעולה לו בזיכרון. יום אחד, כמו שאתם יודעים, הלחנה צריכה השראה. אז הוא קיבל השראה בשבת קודש. שבת קודש נשמה יתרה, שבת קודש זה משהו עוצמתי, הוא קיבל בדיוק אז את ההשראה. כל השבת הוא מודאג שהוא צריך לזכור את הניגון החדש שהוא מצא. מוצאי שבת אחרי ההבדלה, הוא מקח את הטייפ, הניגון פרח לו מהראש.
הוא מנסה להיזכר, מנסה להיזכר. הוא הולך לאותם מקומות שהוא היה. לפעמים, כשאתה הולך לאותו מקום, אתה נזכר מה חשבת באותו מקום. הוא מנסה לזכור, וזה לא הולך, זה לא הולך, זה לא הולך. הוא ניגש לפינה, הרים את ידיו למרום, אמר, ריבונו של העולם, גיב מצוריק, מיין אביידה, תחזיר לי בחזרה את האבדה שלי. הניגון, הניגון האבוד, הפר לא ירנם ניגון, הניגון שהלך לאיבוד. והקדוש ברוך הוא ריחם עליו, יחזיר לו חזרה את הניגון. אני אומר אותו דבר לגבי הכישרונות שלנו. ריבונו של עולם, גיב אונז צוריק, מיינה כישרונס, תחזיר לנו בחזרה את הכישרונות שלנו. הכישרונות שעבדו בתאום הנשייה של מרוץ החיים, של המרדף, של החיקוי, של מה הם עושים, מה הוא עושה, מה היא עושה, כמוהם, כמוהם. החקיינות זה לא האני הפנימי של האדם. החקיינות זה לא האמת הפנימית שלנו. החקיינות זה משהו שהוא צל שלנו, זה משהו שהוא שולי אלינו, אבל הוא לא המהות הפנימית שבה אנחנו מתגדלים, שבה אנחנו מתקדשים. עכשיו בימים הללו התפילה נשמעת עוד יותר. קירוב המאור אל הניצוץ, לב ישראל ער, כולם נמצאים באיזושהי תנועה של התעוררות. התפילה נשמעת טוב, אנחנו יכולים היום בתוך הבתים שלנו, בתוך ההסגרים החיוביים הללו, יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיחזיר לנו את אותם הכוחות שהלכו לשוויה, שהלכו ונעלמו בתאום הנשייה. וכאן אני רוצה להגיע לנקודה שהיא נקודה חשובה מאוד, נקודה שהיא גם שייכת לזוגיות. ישנם בעולם דברים גדולים וישנם בעולם דברים קטנים. למרבה התדהמה והפלא, ישנם דברים שנראים לנו קטנים והם גדולים באמת. ישנם דברים שנראים לנו גדולים והם באמת קטנים מאוד. אחד מגדולי הדורות האחרונים שיצר שיטה לימודית, תלמודית מיוחדת, קראו אותו רבי חיים מבריסק. שיטת לימוד אנליטית, ניתוח כל דבר לפירוק כל הלכה ליסודותיה, ההבדלים בין הלכה אחת להלכה שנייה, ללמוד מהתורות שלו זה עונג גילאי. מדוע? מפני שזה המון שכל, המון הבנה, המון עומק. אני עומד נדעם כשאני רואה, כשהוא שמע פעם, תלמיד חכם לומד, חוזר, אומר פלפול, ואומר, צריך להבין למה אמרה את זה הגמרא. קפץ רבי חיים מבריסק כולו דרוך ואמר, למה? אנחנו לא אוחזים בלהבין למה אמרה הגמרא. זה היה שייך לדורות של הראשונים. אנחנו בקושי יכולים להבין את המה, לא את הלמה, את המה. אנחנו רוצים להבין טוב מה אומרת הגמרא, לא למה אומרת הגמרא. ואני מסתכל ואני אומר, רבי חיים מבריסק, הוא יצא אל התלמוד מתוך נקודת מוצא שהוא מחפש את המה. אבל לאן הוא הגיע, לאיזה עומקים, לאיזה הגדרות, לאיזה ניסוחים, יוצאי דופן. כל הישיבות הולכים היום בשיטה הזאת של רבי חיים מבריסק. אבל הייתה לו את הענווה, הוא התחיל בקטן. אני רק רוצה לדעת את טוב, את המה. כשאתה מתחיל בקטן, אז תפסת מועט, תפסת, ואז תפסת גם את המרובה. אבל כשאתה תופס את המרובה, אתה לא תפסת אפילו את המועט, לא נשאר לך כלום. לפעמים האדם רוצה את הדברים הגדולים, ואז בסוף הוא נשאר גם בלי הדברים הקטנים. לפעמים בן אדם יודע לתפוס את הדברים הקטנים החשובים והיסודיים, ואז כל הדברים הגדולים נמצאים בתוך המתחתו, נמצאים בתוך השק שלו. וזו הנקודה הזוגית שאני רוצה להגיע אליה. הייתה לנו אמא גדולה, רחל אמנו. רחל מבכה על בניה, היא מעוררת עלינו רחמים גם עכשיו. רחל אמנו הרבה שנים היא סבלה עקרות,
מוריי ורבותיי, לא עקרות רגילה, לא עקרות של אישה שאין לה ילדים, אלא עקרות שנמצאת בתוך בית עם אישה שיש לה כן ילדים. יש לה צרה בתוך הבית. והצרה הזאת מביאה ילד אחרי ילד. והיא הכניסה את הצרה הזאת לתוך הבית. זה קשה שבעתיים. בסוף, הקדוש ברוך הוא ברחמיו נותן לילד. יוסף. היא קוראת לו יוסף. אומר רש"י בשם המדרש, שמו יוסף, לפי אחד הפירושים, מלשון אסף השם את חרפתי. איזה חרפה הייתה לה לרחל אמנו. החרפה שהייתה לה, זה כאשר לאישה יש ילד, וכוס נופלת על הרצפה ונשברת, אז שואלים כולם, מי שבר את הכוס? אז אומרים, זה הבן שלה עשה. מי שבר את הצלחת? הבן שלה עשה, הבת שלה עשתה, הילדים הקטנים עשו. יש על מי להשליך את החרפה. אבל רחל אמנו, שהיא הייתה אישה בודדה, אז על מי טיפול החרפה? על מי טיפול ההקפדה? אפילו הקפדה של כוס, על מי טיפול? טיפול עליה. אסף השם את חרפתי, נולד לי סוף סוף ילד, יש לי את מי להאשים. ואני אומר, שומו שמיים. אני לא מבין את זה בכלל. רחל, את מחכה כל כך הרבה שנים לאחוז ילד משלך. כל כך הרבה שנים את מחכה שיהיה לך פרי בטן, המשך, תקוות כל בן אנוש. ואחרי שבא הילד, את לא עסוקה בשמחה שנולד לי ילד, את לא עסוקה במחשבה יש לי המשך, במה את עסוקה? את עסוקה במחשבה, אסף השם את חרפתי, עכשיו לא יקפידו עליי כשתיפול כוס במטבח, עכשיו לא יקפידו עליי, יעקב בעלי לא יקפיד עליי כשמשהו יישבר, יגידו שזה הילד עשה, זה מה שיש לך להתפעל ולהתרשם מהולדת הילד. זה נשמע כל כך משונה. מה קורה כאן? לעניות דעתי, התורה באה ללמד אותנו יסוד. נפש האדם אוהבת מנוחה, נפש האדם שונאת הקפדה. האדם שונא שמקפידים עליו. האדם לא יכול לסבול שיש אנשים שלא מרוצים ממנו. ואפילו כשלא מרוצים ממנו בכהוא זה כוס שנשברה. גם זה הוא לא מסוגל. בוודאי שרחל רצתה ילדים. בוודאי שהיא רצתה ילד לחבוק בו. בוודאי שהיא רצתה תינוק משלה. בוודאי שהיא רצתה עתיד. אבל אחרי כל הבקשות והרצונות הללו, הרצון הפנימי שנראה לנו, קטן, שלא יקפידו עליי על כוס שנשברה, לנו זה נראה קטן, אבל התורה מלמדת אותנו, אמנו רחל מלמדת אותנו, שזה דבר גדול מאוד מאוד, שהבן אדם לא רוצה שיהיה עליו הקפדות. ואנחנו את האלמנט הזה איבדנו במים רבים, ברדיפה, במרוץ של החיים, איבדנו את הנקודה הזאת. בחורה נפגשת עם בחור. הוא שואל אותה בפגישה החמישית, השישית, תאמרי לי, איזה בית היית רוצה? איזה אווירה בבית היית רוצה? מה היא אומרת לו? מה היא תגיד לו? האם היא תוציא מהפה, אני רוצה בית בלי הקפדות? כל השומע יצחק לה. זה כל מה שאת מבקשת. תגידי שאת רוצה שיואב אותך. תגידי שאת רוצה שלא יחשוב על אף אחד אחרת. תגידי שאת רוצה שהמילה שלך תהיה המילה האחרונה בבית. את יכולה לבקש כל כך הרבה דברים. מוריי ורבותיי, אנחנו איבדנו את הצפון. איבדנו את החשיבות והעליונות והיסודיות של הדברים שנראים קטנים, אבל הם גדולים מאוד מאוד מאוד. החוסר הקפדה בבית זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות.
עוד קודם האהבה, עוד קודם הוויתור, עוד קודם המילה שלי האחרונה, אל תקפידו עליי. אם קרה משהו לא תקין, אל תקפידו עליי. זה יסוד היסודות של הבית, וזה מלמד אותנו אמנו רחל. שאנחנו נמצאים עכשיו בבית, מה אנחנו צריכים לחזק? כולם בבית. מה אנחנו מתחזקים? שלא תהיה הקפדה. אין הקפדה. לא על כוס שנשברה, ולא על צלחת שנשברה, ולא על דברים הכי שוליים שנראים לנו. שום דבר. הקפדה לא. אל תדברו איתי גבוהה גבוהה. אל תאמרו דברים עמוקים. הדברים האמיתיים נמצאים בדברים הקטנים. רק שבמשך המים הרבים אנחנו קצת התבלבלנו. זה התפילה שלנו להשם. אנחנו רוצים שלווה, אנחנו רוצים משובה ונחת, אנחנו רוצים ביטחון. הביטחון שלנו מתחיל מהבית. והביטחון שלנו בבית זה שאנחנו לא מחפשים את הדברים הגרנדיוזיים, המיוחדים, הבומבסטיים, המילים המיוחדות. האמת הגדולה נמצאת בדברים הקטנים. וברגע שאנחנו יודעים להרים ולהציף את הדברים הקטנים האלה על פני השטח, פתאום אנחנו מגלים שגם החלומות הגדולים שלנו נמצאים בתוך השק הקטן של הדברים הקטנים. הכל נמצא בפנים. לסיום, אני רוצה לדבר על כמה טיפים להבנת הפחד, להגברת האומץ, לחזק את עצמנו בנקודה הזאת. באשקט ובבטחה תהיה גבורתכם. המגיד מדובנה אמר על הפסוק הזה בספר המידות שלו, בשער הביטחון, כי הפחד הוא הסיבה אל הנפילה והשבר, ומבוא הישועה הוא הביטחון. אתה רוצה להתחזק? תדע לך. אתה רוצה לנצח? יש לך ביטחון? המערכת החיסונית שלך עובדת יותר טוב. יש לך ביטחון? הבריאות שלך תהיה איתנה. יש לך ביטחון? אתה תתמודד עם כל מועקה. אבל אם אין ביטחון, כאן מתחילה הנפילה. רבי אברהם אבן עזרא אומר, הפחד הוא חולי הנפש. הפחד מביא את האדם לאיזשהו חולי. בואו נתבנן. מה מביא את האדם לפחד? אם אני מתבונן במילה אחת, אני אומר לכם, הפחד בא כתוצאה מבורות, מהלא נודע. אני לא יודע מה הולך להיות. זה מביא פחד. הניסיון שלנו היום עם הקורונה הזאת, זה שלא באמת יודעים. החוסר ידיעה הזאת, החוסר ברירות, גם מי שמביניכם יושב כל היום על הרדיו ועל הטלוויזיה ועל שאר כלי התקשורת ושומע כל פרשנות אפשרות, בסופו של יום הוא נשאר בלא יודע אחד גדול, הוא נשאר בספק. ולכן דווקא הקורונה מכניסה את האנשים להרבה מאוד פחד, משום שהבורות בה גדולה מאוד, מהגדולים עד הקטנים. הלא נודע מאוד מאוד ברור. אבל אנחנו בתור יהודים חייבים לזכור נקודה מאוד חשובה. תסתכלו על התאריכים. מתי אנחנו נכנסנו למתח הגבוה של הקורונה? בין גאולת פורים לגאולת פסח. זה לא סתם. הקדוש ברוך הוא בא לרמוז לעמו ישראל, כי כל מה שקורה בעולם זה בשביל עמו ישראל. אל תדאגו. זה בא בין הגאולות, זה בא בעיתוי הכי רוחני והכי אלוקי והכי מסיעת הדשמיה שיכול להיות. זה בא בזמן כזה שהגאולה מהירה בו חזק יותר מאשר בכל עונה אחרת של השנה. הוא בא באותו זמן שאמן נופל מצד אחד ופרעו נופל מהצד השני, הגוף שזה פורים מצד אחד והנפש שזה מצרים מצד שני, ואנחנו בסופו של דבר נגאלים. זה בא באותם פרשיות שקוראים על הקטורת, אם זה פרשת כי תישא, איך עושים את הקטורת השבוע שעבר, אם זה פרשת ויקל פקודי שקוראים על הקטורת איך עשו אותה ואיך הקטירו אותה, והקטורת היא נגד מגפות כידוע, וצריכים לחיות עם הזמן, כמו שאומר האדמו"ר הזקן.
עם פרשת השבוע, לחיות עם הזמן, אז אתה רואה בהשגחה פרטית איך שההקדמה של הרפואה למכה נמצאת נורא נורא חזק בכל העיתוי הזה. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא איתנו? הוא רוצה להפיל אותנו חלילה? הוא אוהב אותנו. אז גם מאיזו סיבה שלא תהיה, הוא החליט שצריכה לבוא קורונה, הוא דואג להביא אותה בסיטואציה כזאת שהאנשים יבינו שהולך לצאת מזה רק גאולה, הולך לצאת מזה רק דבר טוב. אין לכם מה לפחד. נכון, יש בורות. נכון, יש בורות, אבל אנחנו בתור יהודים יש לנו יותר מדי סימנים. יש לנו יותר מדי ראיות. יש לנו יותר מדי סיבות להיות בטוחים. יותר מדי סיבות להיות בעוצמות. דבר נוסף, הפחד לא מגיע לאדם כתוצאה מעצם העניין, אלא מהדמיון והניפוח שהוא מנפח את העניין. לא הקורונה מפחידה, המחשבות והדמיונות שלנו על הקורונה עם הפרשנויות והציורים המפחידים, והיום יש גם כן תמונות, הנה מיטות, הנה הכניסו, הנה מחלקות, הנה עניינים, הנה אמבולנס, הנה נשקת, הנה הרחובות ריקים וכן כיוצא בזה, ואז הבן אדם נכנס לחרדות. אבל החרדות לא נובעות מעצם העניין, הן נובעות מהניפוח והפיתוח הדמיוני של האדם. מה שנדרש מאיתנו היום לאור כל מה שדיברנו בשיחה הזאת, אנא הפסיקו יותר מדי לחשוב, הפסיקו יותר מדי לדמיין. אלוקים נתן לכם את הזמן הפנוי הזה לא כדי שתתעמקו בקורונה. בקורונה יש מספיק אנשים שמתעמקים. ויש מספיק, בסוף היום נתניהו ייתן לכם תקציר מה הולך, איזה גזרות הולכות להיות ביום הבא. אתם לא צריכים להיכנס לזה עם כל הנשמה והלב. תעסקו בטיפוח הזוגיות, טיפוח הנשמה, טיפוח הרוחניות. תשבו, תלמדו. תחזרו חזרה לספרים, אל תשבו ליד המדיה בימים הללו. צריכים לדעת איך להתנהג? אז נותנים לכם תקציר בסוף היום, אבל לא צריך לראות את כל הויזואלי הזה. לפחד יש הרבה עיניים, מלאך המוות מלא עיניים. כשאדם יותר מדי רואה, הוא כבר לא יכול להאמין. למה אנחנו עושים שמע ישראל עם היד על העיניים ואומרים השם אלוקינו השם אחד? כתוב מפני שאם אנחנו נסתכל מסביב ונגיד שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, עם עיניים פתוחות, יהיה לנו קשה מאוד להרגיש אחדות, שכל הבריאה היא באחדות עם השם. העיניים מפריעות, שהעיניים יהיו בתוך האותיות, שהם לא יהיו בכל התמונות הללו. זה לא טוב, זה מיותר, זה לא מקדם אותך לשום דבר. אריסטו אמר פעם, הפחד זה כאב שנגרם מתוך ציפייה לרע. אנשים יושבים ומחכים, מה הולך להיות מחר? מה יגידו מחר? כמו איזה עכברים מפוחדים שדוחקים אותם לפינה מיום ליום יותר חזק. במקום לחשוב מה יהיה מחר, תנצל את היום כמו שצריך. הרבי מלמד אותנו בשם הצמח צדק, תחשוב טוב יהיה טוב, זה פועל את המציאות בעולם. במקום לחשוב מה תהיה הגזרה של מחר, תעסוק באמונה איזה טוב יכול להיות מחר, וזה יקדם אותך בצורה חזקה יותר וטובה יותר. נקודה נוספת, הפחד לוחץ את האדם מאוד, מוחץ אותו. כיוון שהוא מוחץ אותו, האדם הופך להיות אכזרי. אדם מפוחד, לצערנו הרב, זה אדם אכזרי. הוא מסוגל לעשות דברים ברוטליים, אלימים, כתוצאה מהפחד ששורה בתוכו. אל תניחו לפחד להשתלט עליכם. תוכלו לראות אם אתם נמצאים בתנועה של חסד לבני הבית, אז המצב שלכם טוב. אם אתם בתנועה של גבורות, אם במצב באלימות מילולית, כיוצא בזה, זה אכזריות, הפחד השתלט. חייבים לשחרר אותו. אומר בעל חובת הלבבות, רבנו בחיי אומר, מן הזהירות שלא תרבה להיזהר. תיזהרו מכל דבר שאמרו לכם במשרד הבריאות, תיזהרו. אבל בבקשה, לא לעשות פירושי רש"י, תוספות, מהר"ם, מהרש"ל וריטב"ו מתחת לדף בשולי הגיליון. אל תוסיפו על מה שנתנו לכם כהנחיות. מן הזהירות שלא תרבה להיזהר, תיזהרו. ידיים, לחיצות, 400, 2 מטר, כל הדברים תיזהרו.
אבל אל תוסיפו על מה שאמרו, אל תקבצו את עצמכם יותר ממה שדרשו ממכם. מי שרוצה להיות אמיץ בעידן הזה, עידן הקורונה, הוא צריך לחשוב שאם הוא מתבונן שתי דקות, גם בלי קורונה יש כל כך הרבה פחדים. הפחד לעלות על מכונית, הפחד לחצות את הכביש, הפחד לנשום את האוויר המזוהם, הפחד לאכול את המאכלים המהונדסים שלנו, ועוד הרבה מאוד פחדים שסובבים אותנו בוקר, ערב וצהריים. אז למה אנחנו לא מפחדים כל השנה? למה רק עכשיו? אז התשובה היא שכבר נמאס לנו לפחד. אי אפשר יותר מדי לפחד. הבן אדם מרגיש שהוא כבר יוצא מהכלים מרוב פחד. אז בבקשה, גם עכשיו תפסיקו לפחד. תעשו מה שצריך לעשות בלא לב הלב, כלומר בלי פחד. למה? מכיוון שאי אפשר יותר מדי שהאדם יהיה בתנועה של פחד. חז"ל, לסיום, הם מתייחסים לפחד גם באופן חיובי. כתוב, אשרי אדם המפחד תמיד. הפחד גם מקדם את האדם. הפחד גם נותן לאדם לרצות, להספיק, ללמוד, להשיג, מקדם אותו. חוזר, משנן על מה, את מה שהוא למד. לפחד יש גם אלמנטים טובים. הפחד גורם שתהיה אינטליגנציה אפילו לאנשים שוטים. קדם גם אותם מרוב פחד. אבל צריך להיזהר שלא יהיה יותר מדי פחד. הפחד המקדם הוא פחד מבוסס, הוא פחד מוגבל, הוא פחד מוגדר. הפחד השלילי זה הפחד המשתק. אנחנו אסור לנו להגיע לפחד משתק. פחד מקדם זה עוד שפוי, פחד משתק זה שלילי. ישנה בדיחה יהודית עתיקה שמספרת על מברק שהגיע לאיזו עיירה, ובמברק היה כתוב, תתחילו לדאוג, פרטים יבואו. אז אנחנו מתחילים לדאוג, הפרטים יבואו. היום, כל פעם, כשהבן אדם רואה מה קורה מחר, מה קורה מחרתיים, מה מודיעים היום, מה מודיעים מחר, זה תתחילו לפחד, פרטים יבואו, ההמשך יבוא. אז אנחנו לא נוכל לחיות בצורה כזאת. הנפש לא בנויה לקיבוץ כל כך חזק. לכן, אנחנו חייבים לעשות מוח שליט על הלב, הפרדה חזקה בין מה שאנחנו מרגישים בלב, לבין מה שאנחנו צריכים לעשות למעשה. את המעשה נעשה, ואת ההרגשה בלב ננתק. ההרגשה צריכה להיות תלויה בשמחה, באמונה, בביטחון גמור בקדוש ברוך הוא, שהוא יגמור טוב בעדינו, בין אם אנחנו מבינים איך, בין אם אנחנו לא מבינים איך, החלטה חזקה של ביטחון, ואז בסייעתא דשמיא אנחנו ניכנס לחג הפסח בשמחה ובטוב לבב, ואנחנו מאחלים לעצמנו, בתוך כלל ישראל, בכל העולם כולו, שיהיה לכולנו חג פסח, לא רק כשר, אלא גם כן שמח. תודה רבה.